שם את הטופ של השחקנים הישראלים. מה זה? לקח את השלשה. תבדוק רגע אם הוא רצה את הטלפון שלי או שלך. חייב לעקב שלו כמעט על הלוגו, ופה הוא מסתכל עלינו. אירוע שלא שוכחים פה כל כך מהר. 9-10 אחרי השתי החטאות של סגל מקו העונשין. פרנטס! קוק תחת הסל! איזה טאץ' לקוק! חוטף גם את הטרחה ומניח. מה זה הגנה הצלה הזאת של המסור? זה מה שיש לאדאמס, עכשיו רק 5. ריברס. פריים, הוא חייב לחשוב את הבת. אדאמס יזרוק בשביל כולם מקילומטר. עם הלוח! עם הלוח. ג'יילן אדאמס בסוף שעון הופך לאוטומט. חותך את ההפרש בחצי. ל-3 לטובת גלבוע גליל. 10 דקות מאחורי. פרנטס מסתבך, זה סוף שעון, חייב לזרוק, זורק על רגל אחת עם הלוח! ביום שכזה, אלה נכנסות לפרנטס. הנה כאן אנחנו רואים את העזרה המצוינת, ואז... איזה סל על רגל אחת, עם הלוח, שלשה לגמרי. מי שעוד לא מורגל, חנוכי, מרגיש בנוח בתוך הצבע, להסתובב ולעלות חזק. יפה מאוד. החטאות כאלה של דרדלה, ובצד השני פרנטס היה חופשי לגמרי, אבל הכדור דווקא הולך לקור! ראית איזה כדור? ראית איזה מסירה ביד שמאל על ההוא? דוברת מתחת לסל! סמטה 2, שוויון! פרנטס עכשיו, סוף שעון, חנופי אומרים לו זרוק, זרוק, צועקים לו זרוק, פייד אווי ג'אמפ שאת עם הלוח! היי אוף דה גלאס, איזה טאץ'! חנוכי עושה היום כמה דברים, אתה יודע, דברים קטנים. הנה, תראה איך הוא מתמקם, תראה איך הוא שקט, הוא לא נלחץ, אני לא יודע אם הוא היה מודע לשעון. סל פה ישים המון לחץ על ירושלים. פרנטס יהיה אחראי על זה! יחד עם קוק! קוק ריימו, לא יכול לעבור אותו. מקפיץ אותו, מקפיא אותו, ושם לו את הסל על הפרצוף! יד ימין, נתן לו את הימין. ריברס לאדם, צריך למהר, צריך לדייק. קורנליוס עליו, אדאמס מרים שלשה, בלתי אפשרית, מחטיא אותה, ריבאונד בידיים שלו בסואן, שם את השתיים, 8.5 לסוף, צריכה לבוא עבירה מהירה, היא באה על קורנליוס. רוצה את הנקודה, 18, אין לו! הריבאונד של אדאמס, 3 שניות, 2 שניות, מי זורק? ריברס על רגל אחת! זה בחוץ! וגלבוע גליל מנצחת! ברנה, את ירושלים!